אחר כך נלך אליי הביתה. אתה תוכל להגיד שאתה מאוד מאוד עייף, אבל אני נורא רוצה לראות את פלורנטין בטלוויזיה. זה משהו טוב באמת, ויש שם גם סיפור אחד על שני בנים, על שני בנים שאוהבים אחד את השני, וזה מעניין אותי, באמת זה מעניין אותי מאוד. אחר כך תכין לנו משהו לשתות, אני רוצה קפה, אתה רוצה תה, אני רוצה לשיר, אתה רוצה לישון, אתה מוריד את הבגדים, אני מוריד את הבגדים. לא ראיתי את הסוף של פלורנטין בסוף, אבל ראיתי משהו אחר, משהו אחר, משהו אחר, הרבה יותר אחר, ראיתי, ורק אחר כך נלך לישון. שנינו עייפים מאוד עכשיו, שנינו עייפים מאוד עכשיו, שנינו עייפים מאוד עכשיו.